וחברות יקרים, בנים ובנות יקרים, אנחנו שמחים להגיש לכם עוד פרק של קיבוצניק. והיום בתוכנית, אליפות הענפים, פעילות בבריכה, טיול לילי לערב חג האהבה, כביש כל בו בועז, וכמובן, פינת הנוסטלגיה. בואו נתחיל. עם כל הכבוד. כשהשמש יוקדת והלחות עולה, אין כמו הבריכה להצטנן קצת ולבלות. לכתבה הבאה. לכבוד הקיץ שהגיע, כתבתי שיר. אמנם אני עוד לא מזיע, אבל איני מסתיר את שוקתי אל העונה ששמה קץ לקור. ולכבודי מפרון כתבתי שיר מזמור. עם בגד ים יצאתי פעם אל חוף ביום אביב, שמיכה מבד, עיתון ביד ושמש מסביב. מצאתי חול פנוי מכל אדם ובהמה, ואת עצמי פרקדתי בין ים ליבשה. אך, איזה בריכה יש לנו, כיף גדול. ביום שבת, החמישי לשמיני, נפגשנו פה לאליפות הענפים, מסורת נפלאה שחידשנו אחרי 17 שנה. בואו נראה מה הלך שם. צהריים טובים לכל חברי המשק, אתם צופים באליפות ענפים 2017. המגרש מלא בשחקנים צעירים ומכל הגילאים, בחסות אמבר ופאבה אסם, קדימה לדרך. כן, הצילום בחסות המגזין קיבוצניק והאגדה, החיה, בועז לניר. יאללה טוב, יאללה! אז הנה מחיאות הכפיים, הנה מחיאות הכפיים. הנה השד הראשון, גבירותיי ורבותיי. ראו זאת כהשקפה האחרונה. בשפה האחרונה, המפנה האחרון! מישהו דר בחמש עשרה. אנחנו עוברים לכם בחסות אמבר. אם יש לכם פרה בבית, תלתלו אלינו, אנחנו נאכיל אותה. פוררמן. פוררמן, בהחלטה שלנו, אתם נאכל לבקר את המסירה. דר מעיין משלט, דר מעיין. מגלגל בקרינות, דר מעיין. תביא בביתה לשער, ראש מולה, יעלו פעם! מכניס את הכדור! וכל משחק 14 דקות וזה שלושה על שוער, איבל רונן לדר מעיין! דר מעיין! גיא עמית, גיא עמית! עובר את אריאל קסטיליו, משחרר כדור אימתני לשער! יש לי אור, אני תמיד בחושר. נו
והנה שריקת הסיום, שתי הקבוצות יורדות. אני עוד לא חי, אני שומר על כל הגמר. שחקן העתיד, מוריניו. אפשר לחתוך את המתח בפסקים. אך, איזה טורניר, איזה יופי. תודה רבה לכל המארגנים, לכל המשתתפים, וברכות לזוכים המאושרים. כביש קולבו בועז גמור ומוכן לפעולה. קיבוצניק היה שם מההתחלה ועד הסוף. בואו נראה. מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם אחר, חותך באוויר בין הבתים, יוצא לאור אל חיים חדשים. הכביש מוכן, שתהיה לכולנו נסיעה בטוחה וזהירה. אהבה עושים באהבה או לא עושים בכלל. בערב חג האהבה יצאנו לטיול לילי ברחבי הקיבוץ. בואו נראה. זה הזמן לריקוד הירח, ועינייך מלאות כוכבים. זהו לילה נפלא ששמח להחביא בכנפיו אוהבים. אהבה שמח, תהיו טובים אחד לשני, תאהבו אחד את השני, תפזרו אהבה, תקבלו אהבה. המטרה של הטיול זה פשוט לעשות ריצת לילה, יום האהבה, ערב יום האהבה. בינתיים, כן, בינתיים כולם מחזיקים מעמד, כולם בסדר, ילדים מובילים. עכשיו זה רק ההתחלה, אבל נקווה שנוציא מרץ. צריך להיות מסלול מאתגר וכיפי, פה אנחנו נקרוא את האנשים, את כל שאר, אנחנו נכנס לכושר. רק עוד ריקוד אחד עבוד איתך, ילדה, עוד אהבה אחת תנובה איתך, ילדה. זה הזמן לריקוד הירח, זה הזמן לעשות אהבה, הלא אוכל לחכות עד הבוקר, וגם לא עד הנצח הבא. כשתבואי ליבי יחכה לך ויגשים את כל מה שחלם. כשנרקוד את ריקוד הירח לא תהיי עוד לבד לעולם. המון אהבה באוויר, תראה, לילה יפה, ירח מלא. שכולם יאהבו אחד את השני,
משימה קשה אבל אפשרית. חם לנו אבל כיף. דופק בסדר גמור, הלב 100% מתוקן והירח נפלא. אנחנו, עכשיו תכף מתקרבים למרכז מזון. קרטיבים! ומחכים לקרטיבים, בדיוק. מה קורה? וואלה, הליכה בשיאה. עייפות. נרשמת הצלחה מטאורית. אני לא יודעת מה קורה מאחורה, אבל נראה לי שנהנים. חג שמח! מה יהיה קודם? איחוד כל במרכולית? או? נו, שיוך בתים. או, כלום! זו השאלה הגדולה, חברים יקרים. זוזובוב. שלום, אנחנו שמחים מאוד להשתתף בפעילויות הקיבוץ בעונת הקיץ. הילדים מאוד נהנים, הם הגיעו מאירופה והם נהנים ממזג האוויר, מהכנסת ארוחים ומהפעילות הפנטסטית שרחלי מארגנת לקיבוץ. היה אירוע רב שקצים, צבעוני, יפה, רב גילאי, מגבש, וכן ירבו, וכבר עלה פה רעיון שאחת לתקופה להרים איזו יוזמה שההליכה הקהילתית בטבע. כל הכבוד לקיבוצי! היה מצוין. כל הכבוד, שבוע הבריאות מעולה. היה חבל על הזמן, ואני מקווה שיאמצו את הרעיון הזה וכל חודש יהיה לנו טיול. באיזה ערוץ אתם מופיעים? ערוץ אהבה. אהבה זה אנרגיות שאם אין לך אותם אז אתה אומלל בחיים. מה זאת אהבה? כאילו יצאנו היום לקרמים ולא באו בחורים אבל הירח היה מלא וזהו. כיפק לפרט ואנדריה. היי! כיפק! היי! כיפק! היי! היי! יאללה קרחנות, בלגן. היה כיף, כיף גדול. ויופי שבאו המון אנשים, זה עוד יותר כיף. חג אהבה שמח לכולם. אך, היה תענוג, איזו אהבה. מקווים לראותכם בפעם הבאה. אפשר שאלה אישית? השם לונה דג, אומר לכם משהו? פינת הנוסטלגיה, הכתבה הבאה. סדר יום מוצע, אז מגיעים אליו ברבע לשבע, שבע מגיעים לאתר, עושים, פותחים את הקיוסק, אחד עומד בקיוסק ומוכר, שניים או אחד הולך לסוף דגים, דגים מתים, כל מיני לכלוך של, של החבר'ה. מי זה הצוות? זה יוסי המנהל, עכשיו עובדים פה אבי, ניר פאר ואני, הדס נשר עובדת בבקרים. ועוזרים לנו בסגירות, גילה נשר ולימור טוסיה. לפני ניר עבד, חגי עבד, ותעמי דומני, שניהם הלכו עכשיו ללמוד, והצוות מצטמצם מיום ליום. דעתי יש כאן מקום גדול לצעירים לעבוד. הצעירים באים, קודם כל, כי יש קצת עובדים פה עם קהל, קצת יותר חופש מאשר לעמוד במפעל כמו כרומגן ולעבוד שם. מה עוד? שפה שיש צעירים, אז יש קצת, יש אווירה. עם ישראל, זה ידוע שזה עם ישראל ולא מקום אחר, אבל תמיד צוחקים עלינו, אתם הקיבוצניקים, לא יודעים כך להסתדר וזה, אבל לומדים מהר מאוד מה קורה פה עם העם שלנו, שמסתירים וגונבים והכל. היו כאן חבר'ה מכפר חסידים שבאו עם טרקטור ועשינו מרדף עם הרכב עד לצומת ג'למי והורדנו אותם מהכביש ולקחנו להם את הסל עם הדגים ואחר כך יחזרנו את המנה ו... דיברנו איתם ושילמו את מלוא הסכום. בסך הכל המקום הזה אני חושבת שיש לנו פה הרבה אחריות על הכתפיים שלנו. אנחנו, זה לא כמו בענף אחר שסך הכל אני עובדת קטנה שלא מחליטה כלום ורק עושה. פה כל החלטה אנחנו מחליטים כולם ביחד. אם אני רוצה שמשהו יתבצע אני יכולה להעלות את זה. וכולם חושבים אם זה בסדר או לא בסדר, והולכים לקראת זה או נגד זה. אני מרגישה כמו הלכות, כמו כל אחד מאיתנו, שיש לנו פה הרבה שאנחנו בעצמנו יצרנו, שאנחנו קבענו פה הרבה דברים שאני מקווה שזה אפילו אולי יהיה לדורות.
אני לא יודעת אם במקום אחר זה היה יכול להיות ככה. מבחינתי בקיבוץ, במקום עבודה אחר אם הייתי. אך, איזה זמנים, איזו תקופה. עוד פרק של קיבוצניק הסתיים. כאן זיו מעיין מהמחנה של הרדוף, חותם את השידור, להתראות.